סיכום שבועי, חלק ב' הווידאו שזה מצלמה אחת, גרפים, אני, ומתחילים לשתף את המסך. אני מזכיר לכולם, מיכה מאמריקה, מביא את כל מה שקורה מהצד השני של העולם שלפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו זה דעתי בלבד, אינו המלצה לפעולה, היו, לא ייעוץ פיננסיבי, אם עוד לא עשיתם לייק אנד סאבסקרייב, הזדמנות מצוינת לעשות, משתפים על מה עוברים בווידאו הזה. על S&P, על הנאסדק, על ה-IWM, על ה-DOW ג'ונס, על ה-VIX, על הדלק, על הביטקוין, על ה-XLF, על ה-XLE, על ה-XLK, על ה-S&H, OIH, DBA, אפל, אמזון, טסלה, פייפל, ניאו, ארק, גוגל, אינבידיה, סופאי, CCJ ו-NCL, הכל יחולק פה בסליידרים, אפשר לקפוץ, לעלות ולרדת. למי שלא מכיר את ה-Layout, אני משתמש באתר Tradingview, www.com. שמאל, יש לנו. רזולוציה חודשית, אמצע, רזולוציה שבועית, ימין, רזולוציה יומית. בואו נתחיל עם ה-SNP, נתחיל ישירות מהמדד עצמו, ה-SPX. אפריל נסגר, לא שבר את הנמוך של פברואר, לא שזה איזה גבורה גדולה, אבל נר בולאן דרמטי, שללא ספק יקבע את הטון בחודש מאי, ויגרום למשקיעים לפחות בתחילת מאי לחשוש מהנורא מכל. צריך לומר שארבעה חודשים כאלה לא נראו. הרבה זמן כשאפריל הוא באמצע, גם אם הולכים אחורה במדדים. זו תקופה היסטורית שקשה להסתכל עליה אחורה, אם אנחנו מקום טוב או לא. מבחינה שבועית, אנחנו יכולים לראות שה-SNP עדיין שמר על הנמוך הקודם שנמצא ב-4,114, אבל כמו שאנחנו יודעים שברמה היומית יש לנו גאפ. בואו נצייר שוב את הגאפ המפורסם. יש לנו פה גאפ באזור 4,000, נסמן אותו. ואם אין לכם את הגאפ, אז אתם כנראה לא יודעים לאיזה מקום הכל ירד. הכל ירד, לדעתי לפחות, אין ברירה, זה לא ילך אחרת. לאזור ה-4,000, שם יש לנו גאפ, הגאפ הזה יהיה חייב להיסגר, ורק אז כנראה כולם יוכלו לעלות כלפי מעלה. מבחינת איזה אזורים אנחנו צריכים לשים לב אליהם, או איזה אזורי מחיר אנחנו צריכים לשים לב אליהם, בואו נשנה את הצבע ואת הרזולוציה, אז אנחנו צריכים כמובן... לשים לב ל-4114, אחרי זה ל-4061, אפשר להוריד את זה קצת גם ל-40, מה זה, 56, אבל בסוף בסוף, חברים, לא יעזור בית דין, כולם רוצים לסגור את הגאפ הזה מלפני שנה, ואם אתם שואלים אותי אם זה יקרה השבוע, עוד שבוע, שבועיים, עוד שלושה, שבוע, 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 אני לא יודע לחזות, אני כן יודע להגיד שה-SNP, יש לו עוד 2.77%, וכשה-SNP, 500, נודעת 500 החברות הגדולות, מושפע בצורה שהוא מושפע, ו... כולם רוצים לראות אותו סוגר את הגאפ, אז כל משחק לאפסייד הוא בעיקר לנצל את הראלי ולמשוך רווחים. יש גם סיכוי שה-SNP ימצא את עצמו יורד ל-3983. כל זה עשוי לקרות כבר השבוע או בשבועות הקרובים, אני לא צופה שבירת שיאים. בהחלט יכול להיות שבגלל השחיטה שהייתה ביום שישי... יהיה לנו איזה תחילת מסחר נמוכה קצת בשני ואז נעלה כדי להחזיר למשקיעים קצת את הביטחון. אבל ה S&P כרגע במגמה שלילית כלפי מטה, צריך פשוט להיזהר, לשים לב וכמובן להדק את הסטופים. בואו נמשיך הבא בתור. כמובן, כל המספרים שאמרתי הם על SPX, אפשר לעשות אותו דבר ב-SPY, אבל את זה כבר אתם תדעו לעשות לבד. ה-QQQ הלא הוא הנסדאק, ברמה החודשית סגר את חודש אפריל עם נר, מה זה בולען? האם אימא שלה בולען? תראו איזה גודל של נר, בלה. חודשיים אחורה, ובעצם אנחנו נמצאים בנמוך, שהוא נמוך מכל החצי שנה, שמונה חודשים האחרונים. רמות המחיר ברמה החודשית שאנחנו צריכים להתייחס אליהן, חוץ מהפתילון הקטן שיש פה, שעומד ב-312.6, הבא בתור שלנו יושב ב-297.45, שדרך אגב, אם תשימו לב, הוא מתאים לבעצם לב חודשיים רצופים פה. ואם גם זה יישבר השבוע, נמצא את עצמנו ב-267, איפה שיש לנו שם תמיכה יחסית משמעותית של ארבעה חודשים רצופים. אבל כן, הנאסדק ללא ספק עדיין לא המקום להיות בו. כשאנחנו מסתכלים ברמה השבועית, ארבעה שבועות רצופים, אדומים, עם גפים, עם כל מה שאתם יכולים לתאר לעצמכם. יש לנו פה, יש לנו את כל ה... איך אומרים? את המרשם הבטוח להמשך הירידות. וכן, אין לנו דרך אחרת מאשר לתאר את הירידות המתמשכות. סימנו את רמות המחירים, רמות המחירים די ברורות גם ברמה השבועית. בואו נלך לרמה היומית ונסתכל מה קורה בנסדק. אז הנסדק ברמה היומית, כמו שאמרנו, יש לו פה תמיכה, פחות או יותר שהוא סגר את שישי. התמיכות הבאות, התמיכות הקטנות יותר הבאות, יש הבדל בין תמיכות קטנות לתמיכות גדולות. תמיכות קטנות הן בדרך כלל ברמה היומית איזה יום סיים נמוך, אבל בגדול אנחנו כרגע נמצאים... יכולים לרדת, סליחה, ל-307, אפילו ל-298, שאם אנחנו מסמנים את 298 כיעד, זה כ-4.6 אחוז, שזה לא מפתיע, כי אם אנחנו חוזרים ל-SNP, שצריך לרדת 2.6, הבטא של הנסד גבוה יותר, אם הוא שובר את ה-299 או את ה-300, אנחנו נמצא את עצמנו מהר מאוד יורדים כלפי מטה, ואם אנחנו מנסים לראות את זה ברמת הפיבונאצ'י, את כל העלייה הזאת, איפה אנחנו נמצאים ביחס ל... לרמות הפיבונאצ'י, אז אתם יכולים לראות שאת כל העלייה הזאת, אם נמשיך ל-286, רק אז נתקן כלפי מטה, ושימו לב איפה נעצרנו. נעצרנו ביום שישי על תיקון 38.2%, שזה די מתאים לרמות השונות שפעלנו על פיהן. אז ההערכה שלי, יום שני, נפתח אולי קצת אדום, יהיה אוברשוט השבוע, לא יודע באיזה יום זה יהיה שני או שלישי, מה שנקרא טודי אפסייד, יהיה לנו קפיצה, זריזה. הוולטיליות עדיין, עוד מעט נראית הוויקס, ואז אנחנו נחזור לרדת כרגע. המגמה, בואו נחזור רגע לרמה היומית, שיהיה ברור מה המגמה בנסדק, המגמה כרגע בנסדק, לא משנה אם אני עושה את זה עם נרות צבעוניים או לא צבעוניים, המגמה שלנו היא די ברורה, היא מגמה כרגע, מגמה יורדת. למה אני חושב שיהיה באונס? כי אנחנו רחוקים מהממוצע ה-20, ווליום יורד בדרך למטה. רחוקים מקו המגמה, אני מעריך שיהיה באונס ואז אנחנו כנראה נמשיך כלפי מטה, אבל זו הערכה שלי, יכול להיות שנרד קודם כל ישר ואז נעלה. אם אתם שואלים אותי, אה, זה הכיוון, לפחות לימים הקרובים, זה הנאסדאק. בואו נמשיך, הבא בתור הוא ה-IWM, הלא הוא הראסל, גם הראסל, הרסל. הרס -אל. תראו איזה נר חודשי, בכלל, מתחילת השנה אנחנו לראות יאנה רופא ומרץ אפריל. ירידות מאוד משמעותיות, שהאמת התחילו כבר בנובמבר. אם אנחנו מסתכלים על קו המגמה החודשי, בואו נמתח אותו רגע. קו המגמה החודשי של הראסל הוא ברור, ירידה משמאל לימין. אנחנו כרגע מאוד קרובים לקו תמיכה של חודש דצמבר, שנמצא ב-180, כמעט עגול, 180. אם אנחנו שוברים אותו, אנחנו נגיע לאזור ה-170, שיש לנו פה התנגדות של חודש ינואר 2020. תראו כמה אחורה אנחנו הולכים. אז כן, הרמות מחיר ברמה החודשית החשובות זה 180 ו-170. אם אנחנו נכנסים קצת ברזולוציות השבועיות, אז ניתן לראות מה שראינו גם בחודשי, יש לנו של... מתוך ארבעה שבועות, שלושה שבועות אדומים, קו מגמה יורד, תמיכות באזור ה-180. אני הולך אחורה ונצייר לנו תמיכות בירידה למטה. בואו נזיז את ה-180 הזה שיהיה מדויק יותר. 180.32, הבא בתור 178. תזכרו שהראסל יש לו בטא יותר גבוהה מה-SNP, מה שאומר שהירידות שלו יכולות להיות יותר מהירות, ואם אנחנו מעריכים שה-SNP ירד ב-2 אחוז השבוע או בשבוע-שבועיים הקרובים, אז הראסל בהחלט יכול להיות שימצא את עצמו יורד לאזור ה-170. לא יפתיע אותי שאני ירד לאזור ה-170, אולי אפילו לאזור ה-168, ואם אנחנו נתחיל את ההתפרקות הזו, אי אפשר להתעלם. כן, כן, אני יודע, גפים, יש לנו פה גפ בראסל באזור המאה ה-68, לא מן הנמנע שנמצא את עצמנו סוגרים גם את הגפ הזה. יכול מאוד להיות שכל הגפים האלה ייסגרו במכה, SNP ירד, הראסל יגיב יותר מהר, יאיץ יותר מהר, הנאסדק. כרגע המגמה היא ברורה, עולים, מקבלים בראש ויורדים, עולים, מקבלים בראש ויורדים, קו התעלה לא נשבר, אנחנו כרגע במגמה יורדת גם בראסל. בואו נמשיך. ככה נראה הדאו ג'ונס, בגדול נראה אותו דבר, אין לנו מה... זה, ישר ניכנס ליומי. קו מגמה יורד, המגמה היורדת של הדאו ג'ונס היא יותר מרוככת, שימו לב שהדאו ג'ונס לא שבר נמוך של פברואר, שזה מעניין מאוד, זה אומר שהאזור התעשייתי עדיין מספיק חזק, וברמה היומית הדאו ג'ונס הוא כנראה המקום שהיה אפשר לברוח אליו. רמות המחיר הבאות יושבות על 32,818, 32,578 ו-32,272, אנחנו נשבור. את הנמוך של פברואר, אנחנו עשויים למצוא את עצמנו מתחילים לרדת חזרה לאזורים מאוד נמוכים של שנת 2021, מרץ 2021, שזה מדובר על 32.071, אבל שימו לב, דווקא הדאו ג'ונס שמר יחסית על עוצמה, אם אנחנו גם את הדאו ג'ונס ניקח ונמתח פה קו שיאים יורדים, אנחנו רואים שהדאו ג'ונס גם הוא רחוק מהקו מגמה שלו, לא רחוק מממוצע 20, ולכן אני מעריך שיהיה באונס מתישהו השבוע. לא ישרוד הרבה הבאונס, אני לא רואה אותנו משנים כיוון, למעט אם הפד פתאום החליט לשים את זה הודעה מאוד uh, מעניינת ביום רביעי. הוויקס, הוויקס מאוד מאוד מעניין, בעיקר בגלל שהוא בעצם ממשיך את כל מה שאנחנו מדברים בשבועות האחרונים, את אותו uh, קאפ, והוא ממשיך עכשיו במגמת העלייה. צריך לשים לב, אני רגע יסדר לנו את התצוגות שיהיו יותר ברורות, צריך לשים לב לדבר אחד מאוד מעניין, שהוויקס, עם כל הדרמה, עם כל הוולטיליות, עם כל העלייה והירידה, לא הגיע עדיין לשיאים יורדים, לא הגיע לקו המגמה, והוא בעצם עדיין מתחתיו. זה אומר שאם אנחנו נראה ירידות, הוויקס ימשיך לעלות, אבל מבחינת הגלים שלו, להערכתי אנחנו די קרובים להיחלשות של הוויקס דווקא, שתאפשר לבורסה לעלות איזה יום ימיים, ואז עלייה חזרה. תהיו ערניים, אנחנו כרגע כבר עם ויקס 33. Yeah, uh, הנקודת ממשק תהיה פה, נישוק יהיה פה באזור 35, אם זה יפרוץ אותו, 37 זה הבא בתור. האזורים האלה, נכון שזה יישמע מוזר מה שאני אומר כרגע, אם הוויקס עולה, מעל, הוא כבר ב-33, אבל אם הוא ממשיך לעלות, לא ייעוץ פיננסי, לא המלצה, זה האזורים לקנייה, uh, לקנייה של מניות, לא של ויקס כמובן, כי זה הרבה פעמים אזורים שבו יש כבר הגזמה בדרמה. ובכל הדברים האלה, אז זה הוויקס, אה, והוא כמובן אה, נותן לנו אינדיקציה לאן השוק הולך. בואו נסתכל על הדלק, הדלק ללא ספק, האטרייד של השנה האחרונה. שימו לב, ברמה החודשית לדלק, בעצם מאפריל 2020, אנחנו כמעט ולא רואים נרות אה, אדומים. מה שאנחנו כן רואים אבל ברמה החודשית, ואני רוצה שתשימו לב אליו, אמנם לא צבעתי אינסייד בר, אבל אם אני אצבע אותו, אתם תראו. שהנר החודשי של אפריל הסתיים כאינסייד בר. למי שלא יודע, אינסייד בר זה אומר שלא ייצרנו שיא חדש, לא ייצרנו שפל חדש, אנחנו בנר התכנסות. למה זה חשוב? כי זה מצביע לנו על זה שיכול מאוד להיות שיש לנו דילמה בדלק, האם אני עולה או האם אני יורד, האם הדלק מתחזק או נחלש, ראינו את זה במשולש שציירתי לפני כמה ימים בסרטונים, שימו לב, יש לנו פה שפלים מתכנסים, יש לנו שיאים מתכנסים. יכול מאוד להיות שהדלק הגיע לאיזושהי הכרעה, יכול להיות שעדיין לא, בואו נראה את זה ברזולוציה היומית, אבל אין ספק שיש לנו פה בדלק נקודת החלטה, והיא נקודת החלטה קריטית, כי אם הוא פורץ כלפי מעלה, הסקטור הזה הוא סקטור שימשיך לעלות, אפרופו XLE וכל מניות החברות דלק. אם לא, אנחנו בסיטואציה שבה הכסף גם מפה יתחיל לצאת, ואז אנחנו נצטרך לחקור לאן הוא הולך. בואו נחדד את קווי המגמה שיש לנו פה, אז הנה קו מגמה אחד, הנה קו מגמה שני. שבעצם כשציירנו אותו, אני בכוונה לא תופס את הפתיל הזה, ציירנו אותו ככה, ראינו פריצה, אבל מיד אחרי זה הוא חזר לאותו משולש מתכנס. אני לא חושב שהגענו להכרעה פה בגזרת הדלק, אני חושב שהדלק עדיין, אה, הסקטור הכי חם כרגע, תרתיים אשמה, מאוד מושפע מדיווחי חדשות, מאוד מושפע ממה שקורה ברוסיה אוקראינה. שימו לב לסקטור הדלק, תעקבו אחריו, כי הוא כרגע היה מפלט מתחילת השנה. ה-XL שנראה עוד מעט, נראה הרבה הרבה יותר טוב מסקטורים אחרים. אם אנחנו עוברים לביטקוין, אותו risk-on, risk-off, אז שוב, שימו לב, גם בביטקוין אני אגיד את אותו דבר, על אף כל מה שאנחנו רואים בשוק, על אף כל הדרמה, אם נחבר את קו המגמה, ולא משנה אם אני עושה את זה בנרות או בברים, כמו שהראיתי בווידאו בשבת, אנחנו בקו מגמה של שפלים עולים. עם כל זה שאנחנו גם בקו מגמה, כמובן יורד, אין ספק בכלל שהביטקוין כרגע בשפלים עולים ובשיאים יורדים. בואו נחבר פה C ל-C, אתם יודעים מה נזיז את זה ככה, C ל-C, האם הביטקוין את המשולש המתכנס הזה ישבור למטה או יעלה כלפי מעלה? זו שאלה טובה, הכל תלוי בריסק און, ריסק אוף. אנחנו כרגע בסיטואציה מורכבת וביטקוין לא משמש כמפלט. רמות המחיר הרלוונטיות באזור הביטקוין הם 37,550 ומיד אחרי זה בואו נצייר אותם. 37,550 ומיד אחרי זה רמת המחיר הרלוונטית היא באזור ה-37, 160. אם נשבור אותו מהר מאוד אנחנו נגיע לאזורי ה-35 ולשפל שקרה ב-24 בפברואר 34. ולכן שימו לב, אם הנה זה כנראה ירוץ בין המדדים כי אני חושב שחשוב להבין, הביטקוין קצת דומה לדאו ג'ונס, כמה שזה נשמע מוזר, אם הפיק הנמוך ביותר היה ב-24 לפברואר, איפה שה-SNP עשה נמוך, הנאסדק עשה נמוך, תסתכלו. ה-SNP, 24 לפברואר, יש לנו את הנמוך של ה-SNP, עוד לא שבר אותו. הנאסדק כבר שבר אותו, נמצא נמוך יותר. הראסל שבר אותו, נמצא נמוך יותר. הדאו ג'ונס לא שבר אותו, אפילו לא מתקרב. אפשר להגיד שהביטקוין והדאו ג'ונס באופן מפתיע, הם יחסית מתנהגים הכי קרובים אחד לשני, עד היום חשבנו שזה הנאסדק, מאוד מעניין, הביטקוין שומר על חוזקה למול הנמוך שלו. מה זה אומר? אני לא יודע להגיד אם זה אומר יותר מדי, זה רק אומר שצריך לשים לב לביטקוין, כי ללא ספק זו תופעה מאוד מעניינת, שלא בטוח שכולנו היינו אומרים שהביטקוין יותר מתאים לו מה שקורה בדאו ג'ונס מאשר בנאסדק. ה-XLF, סקטור הבנקים שהיה אמור ליהנות מאוד מעליות הריבית חוטף בראש בעיקר כי העקומות התשואה כולן עולות. <coughs> רוסיה, אוקראינה פגע בסקטור הבנקאי ובעצם אין לנו דרך אחרת לתאר את הסקטור הבנקאי כרגע שובר כל תמיכה וממשיך כלפי מטה, נר, אין יותר אדום מזה שהתמיכה הבאה שלו יושבת ב-34, ואם התמיכה הזאת תישבר, אנחנו ממשיכים לרדת ל-32.6 ברמה החודשית, ומשם תהיה נפילה הרבה יותר גדולה ל-29.02. הבנקים חייבים להתחיל לקבל תנועת קונים, אחרת המצב של הבנקים לא טוב, לא טוב, לא טוב. ואם אנחנו הולכים לרמה היומית, וזה לא משנה לאיזה בנק נלך, אין מחסה. אז ברמה היומית אנחנו יכולים דווקא לה, להרגיש שיש סיכוי לבאונס קרב. למה אני חושב שיש סיכוי לבאונס קרב? אנחנו רחוקים מהממוצע 20, הווליום יורד בימים האחרונים ולכן יש סיכוי לבאונס, אבל הבאונס הזה הוא לא יאריך ימים כי כרגע אנחנו עדיין במגמה יורדת ולא משנה אם אני אעשה את המגמה משם או מפה שימו לב, אנחנו במגמה יורדת ברורה, אנחנו מאיצים את הירידה שלנו אם נחבר את השפלים אין ספק שאנחנו במגמה שגם יהיה לנו את הבאונס, אפרופו המשולש שאתם רואים פה, אנחנו נחזור לרדת כלפי מטה, כי כרגע ווליום המוכרים גבוה מווליום הקונים. אז XLF צפוי לבאונס, בין אם הוא ירד לבדוק את ה-34 או 32-6, לדעתי 34 ואז הוא יעשה באונס. ת, אני הייתי מנצל את הבאונס למי שמושקע ב-XLF, אה, וזה לא ייעוץ פיננסי, זה דעתי, הייתי מנצל את זה ללקיחת רווחים, אה, כי ה-XLF עדיין לא מראה חוזקה. כשהוא מראה חוזקה, חוזרים חזרה, לא צריך להחזיק סתם. לא צריך להיות בג הולדרס, כמו שאומרים. XLE, לעומת זאת, סקטור האנרגיה, תראו איך הוא מתנהג, והוא מאוד מעניין ביחס לדלק. שימו לב, סקטור האנרגיה, העלייה המתמשכת, תראו איזה נר, סקטור האנרגיה סיים את חודש אפריל, הוא לא סיים ככה כבר כמה חודשים. אני מזכיר לכם שהדלק לא נראה ככה, הדלק נראה עדיין ירוק, אולי XLE מסמל לנו שינוי מגמה בדלק, אני לא יודע, בואו נראה ברמה השבועית, שימו לב ברמה השבועית איך זה נראה. אז ברמה השבועית התחלנו בגאפ דאון והתחזקנו ושוב ירדנו, אין ספק שאנחנו עדיין ב-XLE, מציגים חולשה שאנחנו לא רואים בסקטור הדלק, מעניין האם הדלק מקדים או מאחר את ה-XLE, ברמה היומית בואו נסמן לנו כמה רמות, אז אחרי שנפלנו בגאפ דאון, התחלנו לעלות ב... בימים האחרונים, רמות המחיר שיש לנו פה, לעקוב אחריהם, זה כמובן הנמוך של יום שישי, 74.88, אחרי זה 73.88, 72.92 וכמובן 71. אם נשבור את ה-71, אנחנו הולכים אחורה לאזור 70.44, ואז אנחנו כבר מוצאים את עצמנו באמת חוזרים אחורה בזמן לאזור פברואר 2022, שבו היינו ב-68.01. תראו שה-XLE uh, לא הצליח לעבור את ממוצע ה 20, קיבל התנגדות מאוד משמעותית ממוצע 20, אבל, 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 היה לנו ירידה בווליום של ממוצע הקונים. אז אם uh, המוכרים, סליחה, אם הווליום -E ימשיך לרדת, זה אומר שה-XLE יעלה, אם לא, אנחנו נבדוק את הנמוכים ואז נתחיל לעלות. אם אנחנו עולים ב-XLE, והוא היחיד שאני אופטימי לגבי שבירת, שבירה כלפי מעלה, 78, 9, יהיה ההתנגדות הבאה, וכמובן 81, כשממוצע 20 הוא ההתנגדות הראשונית שצריך לעבור. זה ה-XLE. בינתיים הגרף היותר נעים שראינו, ואם אנחנו רוצים רגע לעשות פה קו מגמה, אז מה שצריך לחשוש ממנו באקסלי, הוא דווקא הדבר הבא, שימו לב, מאז דצמבר 2021, אנחנו עולים בקו מגמה, עולים, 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 שברנו, ועכשיו קו המגמה ישמש כהתנגדות. אז אם אנחנו לא ייכנסו תנועת קונים, אם הדלק לא ישתפר, אם לא יקרה משהו בסקטור הדלק, אקסלי מצטרף. לחגיגת הנפילות, זה XLE, בואו ממשיכים ל-XLK, למה הבאתי את ה-XLK? כי הוא מספר את הסיפור כולו, XLK זה תעודת הסל או ה נקרא לזה האגרגטור של הטכנולוגיה, עלייה מאוד משמעותית ממרץ, כל הדרך זה מרץ 2020, היינו, נסחרנו בנמוך של מרץ 2020, 67, הגענו לפיק בנובמבר או בדרש, בתחילת דצמבר ב-176, ואנחנו עכשיו ב-141, נר משמעותי של מכירות בחודש אפריל. שברנו את הנמוך, אנחנו כרגע בנמוך חדש, ובעצם ברמה החודשית, הנמוך שאנחנו צריכים לשמור עליו הוא 139.75. לדעתי לא נשמור עליו ונרד לאזור ה-136, עוד נמשיך להידרדר פה רמה אחר רמה. ההתייצבות להערכתי תקרה באזור ה-124, שזה אומר שסקטור הטכנולוגיה, יש לו עוד כ... 11% ומתיישב טוב עם בטא למול ה-SNP. כן, כן, זה ברמה החודשית. אם אנחנו מסתכלים ברמה השבועית, איך נראה, איך נראה מצבנו, אז גם ברמה השבועית אתם יכולים לראות בצורה די ברורה שאנחנו במגמה יורדת. ניקח ונחבר את המגמה, אז אתם יכולים לראות מגמה יורדת. גם כאן אתם רואים, התרחקנו מקו המגמה ולכן יהיה איזשהו באונס לדעתי. אם אנחנו מסתכלים ברמה היומית, ככה זה נראה. ברמה היומית, ב-XLK. רמות המחיר המעניינות, דיברנו עליהן, ממוצע 20 יושב על 149. גם אם נרד לבחון את המאה ה 139 או את המאה ה-36, אחרי זה נעלה לאזור המאה ה 149 נמצא שם את התמיכה, ואז נרד כלפי מטה. אבל קו המגמה הוא זה שמוליך אותנו כרגע. אין לנו כרגע מה לנסות לפתוח לונגים חדשים, או כל דבר אחר, אפשר לפתוח לונג מהודו אם אתם רוצים, אבל לא מעבר לזה, אין לנו מה, אתם רואים שאנחנו בתוך תעלה, יורדת במרכז התעלה, זאת אומרת שאין לנו אפילו איזה פאה, התנגדות או תמיכה להגיד, אוקיי, ממנה יהיה את הבאונס, אז ממשיכים כלפי מטה. הבא בתור זה ה S&H, הלו הוא סקטור הסמי קונדקטור סקטור הסמי קונדקטור שמרכז בתוכו את AMD, את NVIDIA, את Broadcom, את Qualcomm, כל החבורה עליזה. ככה הוא סיים את אפריל, נר מוכרים, נר בולן, תקראו לזה איך שאתם רוצים. יש כאלה שיגידו ככה לא בולן, בולן צריך להיות עם הפתילים, בלי הפתילים, כל דבר אחר. הנמוך שלנו יושב על 225.8, מחזיר אותנו אחורה, אם אנחנו ממשיכים לרדת לאזור חודש מאי שנה שעברה, חודש... מרץ שנה שעבר יש על 222.82 ואז אנחנו ממשיכים להידרדר. כשההידרדרות המשמעותית ביותר תהיה באזור ה-174.61 שזה משקף מאיך שסגרנו את שישי ירידה של כ-23%. אם נרד את כל הירידה הזאת? אני לא בטוח. אני חושב שנייצר איפשהו באמצע, אבל לא מן הנמנע לעקוב אחר הרמות האלה. למה דילגתי על רמה אחת פה? אני לא יודע. בואו נוסיף אותה. Uh, יש לנו עוד רמה ב-116. אם אנחנו לא שומרים 116-14, it won't look good. אז שימו לב ל-116-14, ברמה השבועית זה לא נראה שונה, בואו נפתח את זה. לא הייתי כרגע מתלהב יותר מדי, לא מ-NVIDIA, לא מ-AMD, לא הייתי פותח שם שום לונג, אלא אם AMD בדיווח התוצאות שלה, או NVIDIA שבוע אחרי לדעתי מדווחת, ידווחו איזה משהו שהשוק סופר התלהב, אבל תראו מה זה, 1, 2, 3, 4, 5, 5 שבועות רצופים. We are due for a pullback, זאת אומרת שיש סיכוי שאנחנו נעשה פה pullback ונעלה, ולכן זה שציירתי את הרמות היורדות לא אומר שלא נרד השבוע, סליחה, לא אומר שלא נעלה השבוע, אבל כל מה שלדעתי יש סיכוי שנעשה זה נעלה, נקבל את ההתנגדות ונמשיך לרדת. אז רמות המחיר כלפי מטה דיברנו, בואו נסתכל כלפי מעלה, כלפי מעלה יש לנו את הגבוה של השבוע ב-242.67, אחריו הגבוה של שבוע לפני, 253.27, שהוא מסתדר יפה מאוד עם... הקו מגמה, איך זה נראה ברמה היומית, בואו נסתכל. כן, ברמה היומית לא נראה הרבה יותר טוב. כן, אנחנו במגמה יורדת, אין לנו דרך טובה יותר לתאר את המצב, אבל שימו לב, יש לנו ווליום מוכרים קטן. יהיה פה איזה באונס, תעשה סטופים, נו, אני אז לווידאו על ניהול סיכונים, ועל הדרך לעשות כסף בשוק הזה, ויש דרך לעשות כסף גם בבאונסים, כי אם אנחנו מעריכים שאנחנו בקצה התחתון של התעלה, ויהיה עלייה לקצה העליון של התעלה, יש לנו פה פוטנציאל ל-12% וטווח זמן יחסית מהיר. לא בטוח שזה קורה מחר בבוקר כמובן, אבל SMH יצביע על כולם. בואו נמשיך. OIH, בטח מעניינת את כולם. תעודת הסל שקשורה באקספלוריישן של הדלק, לא ידעתי שאפשר למקם את זה ככה, מעניין. Double-click Anyedge to reset layout. טוב, בואו נעשה reset. יפה, לא ידעתי. ככה נראה, מגלים בלה, בהקלטות דברים חדשים. ככה נראה OH. מה הגרף המטריד בשבועי של OH? שימו לב, OH הוא אקספלוריישן, הוא החקר של דלק, שימו לב. עולים, עולים, עולים ושוברים את הטרנד. אם OH לא יחזור לטרנד כלפי מעלה, אני בכוונה עכשיו עובר ליומי. אם OH לא יחזור לקו הטרנד שלו כלפי מעלה, בואו נסדר את זה. קודם כל, מה שקורה כששוברים טרנד, זה שעכשיו קו, הטר... קו המגמה הופך להיות התנגדות. יש לנו ממוצע 20 מעל הראש. זה אומר ש oh כרגע יש לו מאבק לעלות, התנגדות ראשונה תשב לו באזור ה-284, וכן, יש פה גם גפ לסגור, שהאמת, כמעט, נראה שכמעט סגר, אבל עוד לא יעלה, יקבל את ממוצע 20 בראש באזור 284, ואז כנראה ייחלש. איפה הייתי שם סטופים או איפה הנקודות? יש לנו פה ב... 261-9, 258 252-9, ולאמיצים מביניכם, שעוד מחליטים להישאר לכם 252-9-2, אנחנו נמצא את עצמנו יורדים לאזור ה-246, ועוד ועוד. אין מה... ברגע שזה שובר את ה-252, חברים, אנחנו בעצם חוזרים אחורה בזמן, אין טעם להמשיך, שימו לב, לווליום המוכרים. שהצטרף ביום שישי, הייתי מאוד מאוד נזהר, ושוב כל הדלק יצטרך להגיע להכרעה. הסימנים אה, דווקא מראים שאולי הוא מצטנן, מצד שני סימני המלחמה של פוטין נראים אחרת, אז אתם יודעים זה די תלוי במה שקורה ברוסיה. DBA, מי זו DBA? DBA תעודת צהל לאגריקלצ'ר, לג'אנים, שימו לב איך היא נראית ברמה החודשית, אפרופו לאן הכסף הולך לעומת הטכנולוגיה, תראו איזה עלייה, עלייה רצופה. 45, זווית של 45 מעלות, אין מה להמשיך להתחבא בטכנולוגיה, הטכנולוגיה לא מספקת את התשואות. שימו לב לעלייה ברמה השבועית של ה-DBA, אם אני אקח ויצר לנו קו מגמה, אנחנו יכולים לראות, רק שנייה, אני אקח את הקו מגמה כמו שצריך. ברמה השבועית קו המגמה, יכולים לראות, אבל גם DBA שבר מגמה, ולכן גם עליו צריך לשים לב ברמה היומית, בואו נחזור לרמה היומית. ונעדכן את קו המגמה, נסדר אותו כמו שצריך, ויכול מאוד להיות שהוא, הנה, אתם רואים, כשמסדרים אותו ברמה היומית, לכן כשעוברים בין רזולוציות, שואלים אותי איזה רזולוציה, אני אומר אי אפשר לדעת, צריך לסדר את זה. אז DBA עולה ונוגע בקו המגמה כל כמה ימים. את יום שישי הוא סגר מתחת לקו המגמה, כשממוצע 20 לוחץ לו מעל הראש. עם יום שני שלישי הוא לא פורץ כלפי מעלה, שובר את קו המגמה, כל מה שאמרתי לפני על שבירות קו המגמה חל עליו, אם יש לכם את DBA... הייתי מהדק מאוד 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 את הסטופלוס, עם סטופלוס ראשון הייתי מהדק ב-21.96, כי משם יש סיכוי שהוא יורד לנקודה הבאה שהוא נגע בקו המגמה, שיושבת ב-21.4, מאידך אם הוא מקבל ווליום, אז בעצם הוא שומר על קו המגמה, ואז אנחנו, אנחנו יכולים לעשות קו שיאים, אני יודע, יש פה כמה נרות בחוץ, אם הוא חוזר לתוך התעלה שלו, יש אפסייד מאוד מאוד מעניין, מביא אותו מאזור 22 לאזור 23.3. ואנחנו רואים את התנועה של DBA, אז שימו את DBA בראש שמחתכם, בואו נמשיך. זה היה DBA, אגריקלצ'ר. אין, אין, אין דיווח בלי אפל, לא יעזור. אפל, החברה שמחזיקה, ביום שישי מי שישב על הנרות ראה איזה מאבק היה לשמור על אפל. באזור ה-160 שהיא לא תאבד ולא תגיע לנמוך, אני עדיין חושב שאפל חייבת להגיע ל-150. עם כל השבירה של הנאסדק, לא יכול להיות שאפל לא שובר את זה, לא הגיוני. סיימה ב-157,65 את החודש. 150 היא נקודה קריטית לאפל, ואחריה יש לנו את 147, אבל הת... התמיכה היותר מעניינת יושבת ב-138, לא מן הנמנע. שהיא תגיע ל-138, אנחנו צריכים לקוות שהיא תגיע, כי זאת תהיה הנקודת מפנה לדעתי של השוק. אם אנחנו מסתכלים ברמה השבועית על אפל, אפל כבר ארבעה שבועות יורדת, קו מגמה מאוד ברור, קו מגמה יורד, הדיווחים, דוחות התוצאות, לא שיפרו את מצבה. אז כן, כשכל הבורסה נראית כמו שהיא נראית, אפל לא יכולה להמשיך לשמור על השיאים שלה, כי זה אין פה בכלל דיון פונדמנטל, יש פה שמירה של השוק. ואם אנחנו מותחים את קו המגמה היורד, אתם רואים שקו המגמה היורד, אה, היא בעצם נגעה בו ביום שישי וירדה כלפי מטה. אז דיברנו על אה, מחירים, אני אוסיף עוד מחיר לסטופלוס, באזור ה-155.3, כי ממנו יורדת ל-150 די מהר, אין לה שום עצירות בדרך. 100... אם היא שוברת את ה-155, אפל ב-150, אה, לדעתי לפחות. אני יודע שזה נשמע שאני נשמע בטוח בירידה כזאת, אבל אין לה פשוט שום דבר בדרך שיעצור אותה. אמזון, שאלת השאלות, האם הגיע הזמן uh, לקנות אמזון? בואו נסתכל עליה ברמה השבועית. ככה אמזון נראית ברמה השבועית, בגדול חמישה שבועות רצופים אדומים, נר שבועי אחרון מאוד מאוד נמוך, מאוד מאוד קשה. אם אנחנו הולכים לתמיכות, יש מצב שאמזון ב-2485 תמצא את עצמה או נעצרת מאיזושהי סיבה... כזו או אחרת ב-2485, אם לא יורדת ל-2,256, איפה שיש לה תמיכה יחסית רחבה, ואם היא לא נעצרת שם באזור ה-2,200, נגיד מספר עגול, נעשה את זה פסיכולוגי, אפל יכולה, למצוא, אמזון יכולה למצוא את עצמה בלואוז של מרץ 2020, תאמינו או לא, 1,626, אני לא חושב, אני מעריך שיש סיכוי שהיא תייצר באזור ה-2,200, זה גם מספר פסיכולוגי, זה גם שיא שהיה לפני תקופת הקוביד, 2,185. אבל כן, אמזון לא עשתה כלום במשך שנתיים. פשוט, פשוט מטורף. אין פה אפילו מה לצייר קו מגמה, אין מה זה. מי שרוצה להתחיל לקנות, לנשנש, אם אתם מאמינים בצמיחה של אפל ובזה שאנדרו ג'סי, ספליט, כל הדברים האלה ישפרו את מצבה. אין ספק שזה במצב הרבה יותר טוב מלפני. ברמה היומית, כן, אנחנו מכירים את הגאפ של ה-14 נפילה. אנחנו רואים שהיא נעצרה על קו תמיכה שבעצם משכנו מאזור... אפריל 2020, תבינו כמה אחורה היא הולכת. אני לא בוטח שזה הנמוך ביותר שלה, גם אם יהיה לנו עלייה, יש לנו פה התנגדות ב-2671, אז להערכתי היא תעלה ל-2671 ואז תקרוס חזרה. אמזון לא במגמה טובה, לא אומר שהיא לא תשנה את המגמה, לא אומר שהספליט בדרך לא יעזור לה, אבל יש עוד זמן לספליט, ולכן בנקודת הזמן הזאת... הייתי מחכה את, לפחות את חוק שלושת הימים עם אמזון. הבאה בתור היא טסלה, שטסלה מזה הרבה זמן לא מצליחה לצאת מאזור ההתכנסות שלה. לא משנה איך שאנחנו לא מסתכלים על זה, טסלה כבר מאז אוקטובר 2021 נמצאת בין רמות מחיר 760 לרמות מחיר 1100. אילון מאסק, לא אילון מאסק, זה ממש לא משנה. הנרות מספרים את הסיפור. אם אנחנו רוצים לראות איך זה מרגיש מבחינת קווי המגמה, או איך זה נראה מבחינת קווי המגמה, אפשר למתוח קו מגמה, ואתם יכולים לראות את השיאים החודשיים ממש יושבים על קו המגמה היורדת, והשפלים כנ"ל. תהיה נקודת החלטה, תהיה נקודת התכנסות, היא תקרה בדיווח התוצאות הבאה כנראה סביב אזור חודש יולי. בינתיים כל מה שאנחנו רואים זה אפל, אה, טסלה, סליחה, מתקדמת בתוך אותו קו מגמה, ואם אנחנו ישר צוללים לרזולוציה היומית, אז כן, בואו נסדר את זה שיראה פשוט יותר טוב קו המגמה, אבל הוא אכן נראה באותה צורה. מה שכן צריך לשים לב, זה שהימים האחרונים כן שברו לה את קו השפלים העולים, היא ניסתה חזרה אה, לשמור עליו, אבל אני חוזר ואומר, טסלה נופלת, קווי תמיכה הבאים שלה יושבים בנמוך של שישי, 870, הנמוך הבא הולך להיות 821, והנמוך הבא אחריו יש, הוא יורדת ל-756. אני, כמו שאתם יודעים, יש לי תוכנית, כל 50 אני קונה עוד, ולכן גם ב-800 יש לנו פה תמיכה, כי הוא גם מספר עגול, מספר פסיכולוגי, כל המשחקים האלה. אם אתם אהבתם את טזלה ב-1200, אין סיבה שלא תאהבו את אותה חברה עם ביצועים יותר טובים גם ב-800, 750, 700. האם היא תגיע ל-700? תראו, 700 הוא הנמוך של פברואר. הנאסדה כבר שבר אותו, ה-SNP, אוטוטו שובר אותו, אפל לא שברה וטסלה לא שברה. למה אפל יותר חשובה? כי היא יותר גדולה. למה טסלה לא שברה? כי פשוט התוצאות שלה יותר טובות. זאת אומרת, אם כן אנחנו משתמשים בפאנימנטלס, אז התוצאות של טסלה uh, בסוף היו התוצאות הכי טובות מבין כל החברות הגדולות, uh, כי היא היחידה שצומחת. בואו נמשיך, הבא בתור היא פייפל. האם זה הזמן להתחיל להצטייד בפייפל? האם פייפל סיימה את הירידה שלה? הגרף היומי לא מראה את זה. הנה סידרתי את הגרף היומי. איך שלא נמתח את קו המגמה, הוא קו מגמה יורד. נכון שהוא אה, משנה את זוויתו, אבל הוא עדיין קו מגמה יורד. שימו לב שדווקא בשבוע-שבועיים האחרונים מנסה לפרוץ אותו. אם היא תפרוץ אותו כלפי מעלה היא נהיית מאוד מעניינת. במקרה של פייפל, אני כבר אקדים את המאוחר ואגיד לכם, הסטופים פה הם מאוד מאוד חשובים. אם פייפל שוברת את הנמוך של לפני שלושה ימים, 82.12, אנחנו חוזרים אחורה, שימו לב, למתי? מרץ 2020. 2020.8207 ומשם אנחנו חוזרים אחורה ל... לה, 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 הסמן הסתדר, הסתדר. דצמבר 2018, 76-7. אם אנחנו מגיעים לשם, זה באמת באמת אחד מאובדני אה, אה, הדרך הגדולים ביותר. לדעתי פייפל תהיה חייבת לעשות איזושהי רכישה בתקופה הקרובה, איכשהו לשפר את, ה, את ההכנסות שלה ולייצר אה, רווחיות. תהיו ערניים אליה. למה להיות ערניים לפייפל? אני רגע אזיז אותה לרזולוציה השבועית כדי להסביר. אם פייפל äh, הגיע לתחתית שלה, ואני לא יודע להגיד אם כן או לא, אם פייפל הגיע לתחתית שלה, יש לה מסע מדהים לעלות כלפי מעלה. אנחנו די קרובים להבין אם היא הגיעה לתחתית או לא. אם לא, אין, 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 אין כרגע מה שיעצור אותה, אין גם מה להישאר ולהחזיק סתם מיותר. אם היא הגיעה לתחתית, יש לנו מסע מאוד מעניין, כי אנחנו יכולים לראות שהיא ירדה בעצם מ-C של 310, כל הדרך ל-87, זו השחתת ערך דרמטית של כ... כן, כן, כן. 71 אחוז, 71 אחוז. אז כן, אה, פייפל, בהחלט מעניינת. אה, עוד לא להיכנס כמובן, אבל אה, לעקוב, לעקוב בצמידות. ניאו, אני יודע שכולם אוהבים את ניאו, ניאו תלויה בעיקר בסגרים ובאיך המערב תופס את החברות הסיניות, אבל קו המגמה, לא ניתן להתעלם מקו מגמה, יורד. שימו לב, ברמה החודשית איך נראה קו המגמה, קו המגמה הוא קו מגמה. יורד, אם אנחנו חוזרים לרמה השבועית, אין פה בשורה טובה יותר ברמה השבועית, קו המגמה הוא קו מגמה יורד, היא מאיצה את הירידה שלה בשבועות האחרונים, שימו לב, לתאוצה, התאוצה גדלה, כזווית מתחדדת כלפי מטה. קו המגמה מאוד היורד של, של השיאים מאוד קרוב לאיפה שהיא נמצאת היום, היא כן נראה שהיא רוצה לעלות כלפי מעלה, שימו לב שהיא לא שברה את התחתית של מרץ. 2022, זאת אומרת שיש מניות שעוד שומרות, הנמוך של, uh, 20, של מרץ הוא 13.01, כרגע נסחרת לפי 16.7. אם אנחנו נכנסים ברזולוציה לרזולוציה היומית, בואו נראה מה אנחנו רואים ברזולוציה היומית, אז ברזולוציה היומית אין ספק שאנחנו רואים מגמה יורדת, אנחנו רואים שהיא מנסה לייצר שיאים חדשים, ואם אכן היא תשבור את קו המגמה ותייצר שיא חדש, נהיה הופכת להיות מעניינת אם כן, אם לא, אנחנו רואים אותה שוברת ואין מה להמשיך להחזיק אותה כנראה. אז רמות מחיר, לשים לב אליהן, רמת מחיר ראשונה יושבת ב-15.83 ואחריה 13.01. כן, כן, תקופה מרתקת ומעניינת. טוב, אין אחרת מאשר ארק, לדעתי היא האחרונה, לא, יש עוד כמה. ארק, תעודת הסל שכבר כמעט שנה... שוחקת את כל התשואות של אי פעם, ואם היא הגיעה לשיא של 159, נסחרת נכון לזמן הקלטת וידאו זה, 47, 13, ובעצם ארק מתקרבת לאפריל 2020 ב-39, 4, או למרץ 2020, 33, מחקה את כל הערך של המשקיעים, ואם אנחנו עוברים לרמה השבועית, אז האם היא תהיה ה... המנצחת הגדולה של החצי שנה הבאה, או תשחוק לחלוטין ובעצם תאבד את הקרן? זאת שאלה מאוד מעניינת. אין כזה דבר לאבד את הקרן לכל מי שחושש. בשלב מסוים פשוט, אה, אה, אני חושב שאין כזה דבר לאבד את הקרן. בחיים לא שמעתי על קרן שאיבדה את דרכה, אבל מי יודע? אז יש לנו קו מגמה יורד, מאוד ברור. אנחנו בעיקר, בעיקר בהשחתת ערך. ברגע שנמצא תחתית כמובן, המניות הקטנות, הרבה יותר קל להעלות אותן כלפי מעלה. קטי ווד ממשיכה להאמין בדרכה, ה-inflow עדיין אצלה, הכסף עדיין זורם. האם שינוי הכיוון יקרה השבוע? מסופקני. אם אנחנו הולכים ברמה היומית וממש רוצים לדעת באיזה מחירים כדאי להגן על עצמנו, אז אני יכול להגיד לכם חד משמעית, חד משמעית, שום דבר לא חד משמעית, שלדעתי, אם היא שוברת ה-45-89, תראו מה זה, אין לה כמעט תמיכות כל הדרך ל-39-4. אז צריכים להיות פה מאוד מאוד ערניים. דווקא המרחק שלה מקו מגמה ממוצע 20, הווליום יורד שלה מוכרים ביום שישי. יכול מאוד להיות שאנחנו נראה שינוי כיוון, אז תהיו ערניים לארק. הבאה בתור, שאנחנו נסתכל עליה, היא לא אחרת מגוג, הלא היא גוגל. תראו את הסיום החודשי, תראו איך היא סיימה את החודש, איזה נר מוכרים מטורף. מחקה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. עשר, כמעט 11 חודשים אחורה, ובעצם כשהיא נמצאת כמה חודשים לפני ספליט, גוגל לא נראית טוב. ככה היא נראית ברמה השבועית, ירידה חדה, מה זה חדה? עוד שנייה הולכת אחורה בזמן, אין מה לצייר אפילו קו מגמה, כי אי אפשר לצייר קו מגמה לירידה כזאת. באמת, באמת, באמת תקופה קשה מאוד לגוגל. התמיכה החודשי, השבועית סליחה הבאה יושבת ב-2.2.3.0. ואם בתמיכה השבועית הזאת לא תישמר, אנחנו נמצא את עצמנו ב-2151, ואם נרחיב פה את הזום, נגלה שיש לנו פה אפילו gap ברמה השבועית, שנמצא בין 2142 ל-2151, ומאיפה שגוגל נמצאת היום, ירידה לשם תוביל ירידה של 6%. האם זה יפתיע אותי אם היא תרד לשם? ממש לא, ואם היא תסגור את הגאפ הזה, יש סיכוי שהיא תתמקם באזור ה-2,000. כן, הזדמנות מעולה. לשחק עם זה. הזדמנות, בעיניי, הזדמנות מאוד מעניינת לתת לה, אם אתם מחזיקים, אתם בטח מתבאסים שאני אומר את מה שאני אומר כרגע, אבל לתת לה להגיע לאלפיים, ואז להיות מאוד מאוד מאוד, אה, איך נקרא לזה? כשאדם ברחובות אה, זה, אז זה. האם זה אומר שהיא לא תעלה ביום-יומיים הקרובים ללקיחת רווחים? היא תעלה, רחוקה ממוצע 20, ווליום יורד, יש לה את כל האינדיקטורים לעלות כלפי מעלה. אני אבל לא הייתי קונה את הבאונס שלה, הבאונס שלה לדעתי ייעצר ב-2492 ואז היא תרד את כל הדרך ל-2142 או 250 לפחות, אם לא ל-2000. פה הייתי מחפש את התחתית של גוגל, לדעתי. באבטורי NVIDIA, גם NVIDIA כמו שראינו ב-SMH, האמת, בואו ישר נסתכל ביומי, כמו שראינו ב-SMH, אין כרגע מה לרוץ ולקנות את הדיפים כי היא עוד לא מצאה תחתית. אין לנו שום אינדיקציה למציאה התחתית ב-NVIDIA, תראו כמה פעמים סימנו אותה, קווי מגמה, בואו נעיף את כולם ונתחיל מההתחלה. אז NVIDIA, קו מגמה יורד, C ל-C. קו מגמה יורד, הקו מגמה מואץ בתקופה האחרונה, רחוקה ממוצע 20, ווליום יורד, יש סיכוי לבאונס בימים הקרובים. הבאונס יביא את NVIDIA לאזור פה, לאזור 206, באונס יפה. הייתי מהדק מאוד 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 אם הייתי שם סטופלוס ב-182.9, כי אם היא שוברת אותו, אנחנו מוצאים את עצמנו הולכים אחורה לאזור יולי 2021, וגם NVIDIA בעצם מוחקת את, כמעט את כל השווי. בואו נסתכל איך זה ברמת, אה, איך זה עם רמות הפיבונאצ'י, בעצם אם היא התחילה את העלייה פה, מה זה, זה מרץ 2020, זה מרץ 2020. אז כן, התמיכה שלנו, אנחנו נמצאים כרגע. כבר שברנו את ה 618 8 אנחנו לפני ה 786 האם היא תגיע ל-165 או שתייצר לפני? שאלה טובה, 165 יושב פה על קו התנגדות שהיה לה אה, באזור אפריל 2021. זה כמה גרוע NVIDIA נראית כרגע, אבל רחוקה מקו המגמה שלה ולכן יהיה Bounds שיתורגם אחרי זה להמשך ירידות. לא הייתי משחק פה חוץ מ"אם אתם טריידרים", תשחקו את הבאונסים, הבאונסים זה מלא כסף. יש מה לדבר על סו-פיי, so בואו נסתכל על סו-פיי so ברמה השבועית, אין לו מה להיכנס אפילו ברמה היומית, ברמה השבועית זה מתנה שלא מפסיקה לקחת, רק יורדת. אין פה מה לצייר קווים, אין פה שום דבר, אין גם מה לנסות לתפוס פה את הדיפ עד שסו-פיי -So לא משנה כיוון ונראה איזה שבוע אחד שהיא מסיימת ירוקה. אין מה לרוץ, לתפוס אותה, יש לה כל כך הרבה התנגדויות בדרך, יש לה כל כך הרבה שפלים בסופאי. מי שעדיין מחזיק, שימו על 6.02, אין, אין פה מה, וזה לא ייעוץ, גם לא המלצה, כאילו כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אבל יש סיכוי שנראה באונס לאזור השבע, מיד, הייתי מהדק לוסים, לא אין פה מה, כאילו, אין, היא לא נעצרת בשום מקום. לא, לא, לא אוהב את הגרף של סופאי, חד משמעית. ה-CCJ היא לפני האחרונה, CCJ, CCJ אורניום, מדווחת השבוע, אני מתעלם מהעובדה שהיא מדווחת, אני רוצה להראות לכם את קו המגמה, קו המגמה, יש לה בעצם שתי קווי מגמה, למה אני מראה את שתיהם? כי אם היא, תשבור, אם היא לא תשמור על קו המגמה הנוכחי, היא יורדת לקו המגמה השני. שימו לב. CCJ שמרה על קו המגמה הנוכחי, נעצרה ממש עליו. אם היא נופלת ממנו, CCJ עשויה למצוא את עצמה בקו המגמה באזור מחיר 20, היא כרגע ב-25, זה 20 אחוז ירידה. איזה מחירים הייתי שם לב? אז קודם כל הייתי שם לב שהיא לא שוברת את קו המגמה, ו-25-21 היא, או הוא מחיר קריטי. אחריו יש לנו את 23,58, 22,29 ו-20,30. אבל אם אתם שואלים אותי, ירידה מתחת ל-25-21, אין מה להישאר, לתת לה לתקן חזרה ואז לעלות. ואחרונה חביבה, NCLH, והסיבה שאני מעלה את NCLH זה בעיקר כי אני לא אוהב את מה שאני רואה בגזרת הקרוזים. אני מעלה את NCLH, אבל זה נכון גם ל ccl RCL, כל החבורה העליזה הזו, שנכון לנקודת זמן זו, ככה נראית קו המגמה שלהם. קו המגמה יורד, הם נמצאים מתחת, גם יעלה לבאונס לאזור ה-23, שזה 10% מאיפה שהיא נמצאת היום. קו המגמה. הוא די ברור, מניות הקרוזים לא מצליחות לייצר סים חדשים, אלא רק יורדות משפל לשפל, כמו שאתם רואים, תעלה יורדת. NCLH לא מצליחה גם לעבור את ממוצע ה-20, ממוצע ה-20 מונע מבעדם שומש לה כהתנגדות. אז אם אנחנו מדברים על מחירים שצריך לשים לב ל nclh יש לנו 19.47, שדרך אגב, אם נלך אחורה הוא אפילו תמיכה שהייתה פעמיים, ומשם היא יורדת, היא מתחילה לרדת לאזור ה-18.96, בואו נסמן לה פה. 18,96, ואחרי זה יש לנו פה ירידה רצופה כל הדרך לאזור 16,79. ואם אין CLH, עם כל ההזדמנויות האלה, אני רוצה להגיד דבר אחד, סטופים ולנצל את הבאונסים. סטופים ולנצל את הבאונסים. כי יש פה כל כך הרבה הזדמנויות, כל מה שצריך לעשות זה סטופים ולנצל את הבאונסים. אז אם נהנתם, לייק, סאבסקרייב, עד הווידאו הבא. עד הלייב הבא. Yellow yeah, Bite.